שב כאן. אתה תהיה בקלבוש הרבה מאוד זמן, חבוב. רגע, אבל לא מגיעה לי שיחת טלפון? צודק. יש לך שיחה אחת. שיחה אחת! אוקיי. לא שזה משנה. במצב שלך אני לא מאמין שמישהו יכול בכלל לעזור לך. כנראה לא חשבת מספיק. למי אתה מתקשר? לבזק. למה אתה מתקשר לבזק? מגיעה לי שיחת טלפון אחת, נכון? נכון. ואתה תוכל לעצור אותי סופית רק שאסיים את השיחה שלי, נכון? טכנית כן, אבל... אז כל מה שנשאר לעשות זה לחכות שיענו לי. מה? ואם איך שאני ואתה מכירים את בזק, אנחנו נהיה פה הרבה מאוד זמן. זה בחיים לא יעבוד לך! 30 דקות לאחר מכן. כמה זמן אתה על הקו? 30 דקות. היי בזק, איך אפשר לעזור? עכשיו הלך עליך, כי אין לך שום בעיה בבזק. היי, אפשר בבקשה לדבר עם נציג שירות? לא. כן, תמתין בבקשה. לא! 45 שנים לאחר מכן. נציג שירות, איך אפשר לעזור? את יכולה בבקשה להעביר אותי לאחראי שלך? בטח.